בואו נראה תמונת היום שלנו. אנא תנו לנו אותה. תמונת היום תעלה על המסך מיד. אנחנו רואים כולנו את הסרט המטלטל על מה שהתרחש כאן בשנות ה-50. ואנחנו נפתח את כל החומר הזה וננגיש אותו. העיקר הוא שננגיש אותו לכל אזרח בישראל. אתה צריך לדעת את המורשת, ועל הכל צריך לדעת מה זה העתיד. אנחנו מסמלים כאן את העתיד, ואנחנו צועדים אליו בבטחה. הנושא של העלייה מצפון אפריקה והתרומה שלהם, שלצערי הרב אדם לא סופרה ולא הוקרה, צריכה לבוא לידי ביטוי גם בהוקרה והצדה של ממשלת ישראל, וגם בתוכניות הלימודים מגיל אפס. הילדים צריכים לדעת מה התרומה של העלייה הזאת, שלצערי הרב לא באה לידי ביטוי. בן גביר, אם כן ראש הממשלה מודה בחטאים, בעצם לוקח אחריות על חטאי המדינה בשנות ה-50, אומר אנחנו נחפש, אנחנו נפתור. מה אתה אומר על זה? קודם כל, באמת צעד מרגש של נתניהו, אני חושב שזה מאוד יפה להכיר בחטאי העבר, אבל לא פחות חשוב זה עם הפנים לעתיד. כן. וגם בעתיד יש בעיות, ועידת הנגב מדברת גם על האפליה של הספרדים, ועדיין האפליה הזאת קיימת בכל מיני מקומות, בית משפט העליון לדוגמה, אני חסר לי שם יותר ספרדים, ווועידת הנגב... אנחנו ממליצים עליך, אתה המומלץ שלנו כמובן. רעיון לא רע, ווועידת הנגב... ועידת הנגב מדברת גם על הבעיה של תושבי הדרום. כן. ולא יעזור. כמה שלא נבנה ונעשה כל מיני דברים בדרום, יש בדואים בדרום. מה עושים עם זה? מה ראש הממשלה עושה בנושא הזה? אני חשבתי לרגע שאנחנו מדברים עכשיו על משהו אחד, אבל אני כנראה התלבלתי. אני רב תחומי. אתה אוריאל רייכמן רואה בך דמות לחיקוי. כן. אני רוצה להגיד לך, תשמע, אני אגיד את האמת. מילים קל לפזר. אם בנימין נתניהו עושה את המהלך הזה, זה שינוי טקטוני במערכת הפוליטית הישראלית, נקודה. אם הוא לוקח את זה עד הסוף, והוא משנה את הנגישות למשאבים, למזרחים היום במדינת ישראל, ומתחיל לחלק באופן שונה את העוגה, בנימין נתניהו... אבל זהו, שאני רוצה לשאול שאלה חשובה, ודווקא, תסלחו לי שנייה, אבל שאלה, שר גדעון סער התחיל במהלך שהוא הרבה יותר משמעותי מפתיחת ארכיונים. הוא שינה את גבולות המוניציפליים של קריית שמונה. אני חושב שגם נתניהו מבין את החשיבות, למשל, לקחת את מצפה רמון ולהגיד, למה מצפה רמון לא מקבל את הארנונה של כל בסיסי צהל אלא רמת נגב? עכשיו, שואל אותך, שר הפנים, עד כמה שזכור לי, הוא דרעי. למה הוא עוצר את הדברים האלה? היום דרעי הקים 3 ועדות לשינוי שטחים מוניציפליים בארץ. אחת בדרום, אחת בצפון, אחת בשפלה. בשלושתם יש מומחים מכל התחומים שעובדים על זה וצריכים להגיש לו מסקנות. אני מסכים איתך, לא יכול להיות שינוי בלי הדבר הזה. יפה. אני רוצה לדבר בתור נציגת מפאי ההיסטורית. בהחלט, אנחנו מאפשרים גם למפאי לדבר. או שלא. לדעתי... לא, אנחנו מאפשרים. יש שני דברים שהם בעיניי אבלות, ואני כמובן שלי הרבה כבוד למפעל הציוני, שמפאי לקחה בו חלק מאוד גדול, אבל אני באמת צופה פני עתיד, שני דברים. אחד, אני שמחה לשמוע את הסיפור הזה. זה חלק בעיניי, אני רואה את הסיפור של היהודים, הממוצע המזרחי והפריפריה שנשלחו לעיירות פיתוח. זה חלק מהסיפור שלי, הם מבחינתי הם אחים שלי ושותפים לסיפור, אני רוצה לשמוע את הסיפור. אז טוב לשמוע את הסיפור, זה יפה. והדבר השני הוא באמת מה אפשר לעשות, שזה עניין של הגבולות המוניציפליים. ועוד דבר, אחד החטאים הגדולים של מפאי, זה האמת היה הקשר לקומוניזם ולרגולציה של מדינה על דברים שהמדינה לא צריכה לעשות עליהם רגולציה, וזה למשל לקבוע לאנשים איפה הם צריכים לגור בהתאם לצורכי המדינה ועוד דברים אחרים. ולכן הצעד נוסף שישחרר את כולם זה פשוט לשחרר את הרגולציות של המדינה ולתת לאנשים... זה בוודאי, אבל פה אני רוצה רגולציה, פה אנחנו מתנגשים. לא, להזיז את הגבולות, אני מאוד בעד של הגבולות. כן, המוניציפליים, אין שום סיבה, באמת, אני רוצה להזמין. מה פתאום מצפה רמון לא מקבל את הכסף של בה"ד 1, מקבלת את זה רמת נגב. זה לא רק מכל האזורים, אזור ים המלח שם, זה משהו באמת הזוי. חשבתי שאתה רוצה לדבר על כך שראש עיריית דימונה רוצה להקים שדה תעופה. מה שנאמרו כאן, אני מסכים עם כולם, אין בכלל ספק גם שצריך להכיר בעוול ולעשות. אני חושב שגם יש עוד מישור שצריך ללכת אליו, וזה ללמוד דווקא מהאנשים האלה שנזרקו שם בדרום, בצפון, לא משנה מה, איך הם לא לקחו את המקום על זה על תנאי. ואני חושב שזה אחת המורשות שלהם,
שהם הביאו לכאן, זאת אומרת, זרקו אותם מהמסעיות, התעללו במשפחות שלהם עם הפנקסים האדומים, והכסף הלך לקיבוצים והכל, והאנשים האלה נדבקו למקום שהם היו, כי פה זה ארץ ישראל, פה זאת מדינת ישראל, הם הבינו שזה הרבה יותר גדול מהעוולות האלה, בלי להוריד מזה שצריך להכיר בהם. אני אומר לך שזה הדבר הכי מדהים שלמדתי, לפחות על יוצאי כל אפריקה, בסיפור הזה. ואני רוצה, שר הפנים התייחס לזה, ואני רוצה לחזור ולומר את הדבר המתבקש. לא צריך להוריד מתרומתם של אחרים, הקיבוצים ומה שהם נתנו והכל טוב. אז בכלל, אין סתירה. אני רק בא ואומר, תראו, ישבתי שבוע, קצת הסתכל על תוכניות ישנות של ערוץ 1 שנות ה-70. ההבנה שלי הייתה שאם היית מזרחי בשנות ה-70 וראית ערוץ 1, נגיד תוכניות מוזיקה וכולי, אתה הבנת שיש רק דרך אחת להיות ישראלי וציוני. הדרך שבה מראים לך אותה בטלוויזיה, או בגלץ, או בכל מיני מקומות כאלה. ומה שהסיפור הזה מלמד אותנו, שציונות וחלוציות, גם בירוחם, וכשמדברים על האתוס הציוני, הוא לא חייב לראות עם עיניים כחולות ושיער בעיר על מחרשה. הרי והייתה גם תרבות בירוחם. נכון, וזה מה שחשוב. לתת את הכבוד לאנשים. אני חושב שסיפור ההצלחה... לא, אני חושב שאתה מייצג לא, אני חושב שסיפור ההצלחה הגדול ביותר בתולדות המדינה, באמת. אני מסכים, וירוחם היום, ירוחם היום היא הדוגמה לזה.